ישראל, דף, אנחנו מתחילים בערך אחרי שליש העמוד בנקודותיים. כתיב כי תבוא בקמת רעך, אז וכתבת מלילות בידיך. יכול בשאר כל אדם הכתוב מדבר, שכל אחד שעובר על יד קמת רעהו הוא יכול לקטוף ולאכול. תלמוד לומר וחרמש לא תניף על קמת רעך. זאת אומרת עוסקים כאן באדם כזה שיש לו רשות להניף חרמש באופן עקרוני. את שיש לו רשות להניף ואיזה זה? זה הפועל. אז התורה אומרת לפועל, אתה הפועל יכול לאכול, בבקשה. אבל תכתוב בידיים, אל תיקח בכמויות. איסי בן עקביה אומר, הוא חולק, הוא אומר, בשעה כל אדם הכתוב מדבר. מה תמוד לומר וחרמש לו תניף מכאן שאין לו רשות לאכול אלא בשעת הנפת מגל. אז כך, והרב פני משה, בפירוש של רבי אליהו פולדה משמע, שזה כפשוט. שכל אדם שעובר, יכול לקטוף מלילות בידיים בתנאי שהוא עובר בתקופת הקציר, בזמן של הנפת מגן. הרב קניאבסקי מפרש אחרת, הוא אומר לו, לא, גם לדעתו של איסי בן עקביה, לא כל אחד יכול להיכנס ולאכול, אלא גם אדם כזה שבעל הבית לא שכר אותו להיות פועל, אם הוא בחר לבוא ולקצור לטובת בעל הבית. אז באותו הזמן הוא יכול לאכול. וזה החידוש שלמרות שבעל הבית לא מינה אותו ולא שכר אותו. בכל אופן, בשעה שהוא קוצר לבעל הבית והוא עושה לו מלאכה, הוא יכול לאכול. תני רבי שמעון בן יוחאי אומר, עד היכן דקדקה תורה וגזל? שצריכה לדון בן אדם לחברו כדי הנפת מגל. שמה התורה באה לומר? בשעת חרמש, בשעה שהוא מניף עם המגל, הוא יכול לאכול. גמר, הוא כבר לא יכול לאכול. עד כדי כך מדקדקים בגזל. עכשיו מוסיפה הגמרא ואומרת, בתוך כן, מפה תלמד עוד דבר. אחרי שאמרנו כמה דקדקה תורה בגזל, בוא תראה גדולה מלאכה. שלא חרב דור המבול אלא מפני הגזל. עד כדי כך זה חמור, ובכל אופן, פועל עושה במלאכתו ואוכל, פטור מן הגזל. זאת אומרת, זו הדרשה לפי דעתו של איסי בן עקביה. שהתורה של אמות שהוא לא קיבל רשות, אם הוא בא לעבוד? פטרנו אותו מן הגזל. אז אמרנו אצל אדם, כתוב וכתבת, כי תבוא בקמת רעך, או כי תבוא בכרם רעך. עוסקים, הפרשיות עוסקות בפועל שעובד בדבר מחובר. לעומת זה, הפסוק שמדבר על בהמה, שם כתוב, בפרשת כי תצא, לא תחסום שור בדישו. אין לי אלא שור בתלוש. זה הפסוק המפורש שעוסק בשור שעוסק בדייש. ואדם במחובר, הם הפסוקים של אדם. אדם, מה הוא שיאכל בתלוש? גם הוא מותר לו לאכול. עונה הברייתא, מה עם השור שאינו אוכל במחובר? מה הכוונה שאינו אוכל? שלא כתוב במפורש אוכל. כמובן, אנחנו בהמשך נדרוש שגם הוא אוכל. אבל הפסוק הרק... פשוט שלו לא עוסק במחובר. הרי הוא אוכל בתלוש. אדם שאוכל במחובר, אין לו לא דין שיאכל בתלוש? אז בעצם אנחנו לומדים שגם אדם יכול לאכול בתלוש. עכשיו, שואלת הגמרא אם כן, מה תלמוד לומר לא תחסום שור בדישון? אם אתה בעצם אומר שגם אדם אוכל בתלוש, אז למה הפסוק של תלוש, של דיש, עוסק בשור? התשובה היא, שור בלא תחסום, ואין אדם בלא תחסום. היינו, כשפועל בא לעבוד אצלי, אין כאן לאו שלא תחסום. הוא יכול או יכול, אבל אם בעל הבית מנה אותו, הוא לא עבר בלאו. אנחנו נראה נפקא מינה בהמשך. השאלה ההפוכה עכשיו, שור, מהו שיאכל במחובר? אז גם פה אנחנו עולים. מה אדם שאינו אוכל בתלוש, הפסוק הפשוט שלו לא דיבר על תלוש, אוכל במחובר. שור שהוא אוכל בתלוש, אין לו דין שיאכל במחובר? אומרת הגמרא, אם ככה, אם מכאן בלא תחסום, אף כאן בלא תחסום. אולי גם במחובר עוברים עליו שלא תחסום. תמוד, למול, תמוד לומר לא תחסום שור בדישו. בדישו אין את חוסמו, אבל חוסמו את במחובר לקרקע. השור יכול לאכול, אבל איסור לא תחסום אין, רק בתלוש. מכאן אמרו, מתוך מה שלמדנו כאן בריישה, שאדם לא נמצא ואין לאדם איסור לא תחסום. קוצץ הוא אדם על ידי עצמו, על ידי בנו וביתו הגדולים ועל ידי עבדו ושפחתו הגדולים ועל ידי אשתו מפני שיש ועמדה. אדם יכול לסכם עם המעביד שהוא ילך לעבוד והוא לא יאכל. וכך גם על ידי הגדולים שהם יכולים למחול על האכילה. אבל אינו קוצץ לא על ידי בנו וביתו הקטנים, ולא על ידי עבדו ושפחתו הקטנים, כיוון שלהם, מגיע להם לאכול מן התורה, ואין בהם דעת למחול. ולא על ידי בהמתו מפני שאין בהם דעת. גם הבהמה היא לא יכולה למחול. זה זכות של הבהמה באכילה. אז אם כן, אתה לא יכול לסכם עם בעל הבית, אני סוחר ממך פרה בתנאי שהיא לא תאכל, אין דבר כזה. חובה לא לחסום את הפרה. <coughs> עכשיו אנחנו חוזרים במשנה. במשנה אמרנו שהפועל שאוכל מן התורה, יכול לאכול ערי. אז הגמרא שואלת, לא צריכה, האוכל מן התורה יהיה חייב? וכי לא צריך להיות הדין שמי שאוכל מן התורה, אז הוא כמו קונה, שלוקח, המקח קובע למעשה. אמר רבי יונה, התורה פטרה אותו. כשהתורה זיכתה את הפועל לאכול, מפורש נראה בדרשה בעמוד הבא, שהתורה פטרה אותו מן ה זאת אומרת שזה נקרא ארי. עד כאן דף י"ט.